לפתוח את הישיבה החגיגית הראשונה לכהונת המועצה החדשה. אני רוצה לומר כמה מילים. אמנם אנחנו מתכנסים פה לישיבה חגיגית, מצד אחד זה יום של שמחה, אבל אסור לנו לשכוח את המצב שעם ישראל שרוי בו, את המצב הזה שיש אלפים או עשרות אלפים מבני ישראל שלא יכולים להיות בבתים שלהם, שיש חיילים שנמצאים במקום של סכנה, יש חולים. אני חושב שאנחנו צריכים להתחיל את הישיבה הזו בפרק תהילים ברפואת הפצועים, בשיבתם של החטופים ולהצלחת עם ישראל. הקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל בכל מקום שהם. אז נאמר פרק תהילים. שיר למעלות ישראל, ומאפלה לאורה ומשאירות בגדולה אשתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. אנחנו נתחיל בהצהרת האמונים של חברי מועצת העיר. אני מבקש מהיועץ המשפטי שיקריא את הנוסח של ההצהרה. כל חבר מועצה צריך להתחייב, וזה הנוסח: אני מתחייב לשמוע אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. מתחייב אני. חנן זיגרון. מתחייב אני. אליהו קארי. מתחייב אני. עדי אביטל. מתחייב אני. ישראל מרקקון. מתחייב אני. ישראל מלאייב. מתחייב אני. ישראל פרוש. מתחייב אני. יעקב דוד ברקוביץ'. מתחייב אני. פנחס גרוס. מתחייב אני. אורן מזרחי. מתחייב אני. אברהם שטרן. משה ברדוגו. מתחייב אני, בבקשה. איסר שפירא. מתחייב אני. יצחק חלה. מתחייב אני. יניב בדלוב. מתחייב אני. ברוך השם, בשעה טובה, העיר שלנו אלעד עברה את סף ה-50,000 תושבים בהתאם לנתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, וזה גורם לשינוי בדירוג של הרשות. על מנת לעדכן את דרגת הרשות במשרד הפנים, נדרש את אישור המליאה לעדכון דרגה מדרגה 5 לדרגה 6 של רשויות בין 50,000 ל-100,000 תושבים. אני מעלה את אישור עדכון הדרגה. זה משנה בכמה וכמה דברים. לדוגמה, זה משנה את הדירוג של השכר הבכירי, זה משנה הרבה דברים שאנחנו יכולים לקבל ממשרדי הממשלה למען תושבי. בשני הבחירות ניתן לקבע את מהות העיר. אחרי לא. לא. תבדקו את זה. לא. רק לפני הבחירות. אבל תבדקו את זה. יש עוד משהו שאתה משלם מהותית לעיר? חוץ מלשלם ולהוציא הוצאות על חשבון הקופה הציבורית? למשל, השתתפות בקולות קוראים, יש כאלה קולות קוראים שיוצאים לרשויות מגודל מסוים. אני מעלה את עדכון הדרגת הרשות להצבעת חברי המועצה. מי בעד? מי נגד? בעד? אני יהודה בוטבול, הרב מאיר כפון, הרב פגיא אביטל, הרב חנן זיגדון, הרב ברקוביץ', הרב אליהו קארי, הרב ישראל מלאייב, הרב יניב בדלוב, הרב יצחק חלה בעד, מתנגדים, הרב ישראל פרוש, הרב פנחס גרוס. אתה היית בעד, אורן? לא. הרב אורן מזרחי נגד, הרב רם שטרן נגד, משה ברדוגו נגד, והרב איסר שפירא. תודה. אישור העסקה, איסר שפירא, שמתחלפת מועצה, על פי החוק צריך לאשר תקנים שהם במשרות אמון. אני מבקש לאשר את העסקתו של... אפשר לשנות את התייחסות של המשפטי למה ששלחתי היום? כן. אין צורך להזמנה לישיבת המועצה את שמות המועמדים ולא את היקף המשרה ולא את הרבה. אבל השכר אומר שאנחנו מגיעים לישיבה וכל פעם מופתעים מי המועמדים.
מגיעים לישיבת מועצה. המועמד. כמה פעמים יכולים להיות מופתעים אלה המועמדים? המועמד מטעם ראש הרשות. יכולים להיות מופתעים, זה כולל חברי דירקטוריון, כולל חברי הכל, אנחנו תמיד מגיעים לישיבה, מופתעים, אנחנו לא מקבלים את המידע. אם הייתי מצלם את הכל. לא רלוונטי, מה שיש, אנחנו פועלים לפי התקנות, לא לפי בני ברק, קובע את התואר אחרת. אלה ההוראות החוק, הפניתי אותך עליהן. איפה, במייל? מה? שלחת מייל? לא, שלחת עכשיו את התורת החזרה. בנוהל משרד הפנים מופיע שצריך להביא את החוזה, יש לנו אותו? אין לנו חוזה, אין לו, לא מצרפים חוזים, חוזה העסקה של משרות אמון ישירות על מועצה. תמיד בדיוק. אז ככה, אז אני רוצה להשביל לך מכתב מ-29 ל-2019. אומר ישראל פורוש, ראש העיר הקודם, אתה הצבעת בעד, שבסעיף מספר 8, מינוי עוזר למנכ״ל הרשות ואישור שכרו, לא כתוב מי עוזר למנכ״ל ומה אישור שכרו. בסעיף מספר 4, אישור חוזה אישי לשכות נבחרים, לשכות נבחרים, לא מופיע מי, מה, מו, כמה ולמה, בדקתי במסמכים, ברדוגו הצביע בעד. כל החוזים האלה אגבתי אותי כל ידי משרד הפנים ראשון. דיברתי עליו, רב חוזה. איך, מה? אז צורף. הנה, בבקשה, המסמכים הצביעים, לא צורפים, לא יקדים. רק לדעת מהיועץ המשפטי, האם לא צריך לצרף חוזה כדי שמות. לפי נועל משרד הפנים, זה הכל. אמרתי, חוזר שני, אין צריך לצרף לא את נוסח החוזה ולא את השינוי. בדיוק לפי נועל משרד הפנים. וכך נהגנו בעבר. אני מעלה... לא, כך נהגנו יכול שטעינו. כך... שאלה מה הנועל. אני אמר שאין צורך. אולי אחרי שתיים, כך גם נהגנו בעבר. תהיתם בהרבה דברים. זה קורות בחגי סי. זה מקורות בסוף השילוח. נקודת העיריות. אני מעלה לה... אני רק אגב, אם יש מייל שנשלח על ידי הרב יצחק חלה, אני חושב שהיה מן הראוי להגיב. לא, אני אומר, אפשר להגיב. להגיב שנדע גם לפני, לא קרה שום דבר, מותר להגיב שזה הנועל. אני גם מחוץ לישיבה. אני מבקש להעלות להצבעת המועצה את אישור העסקתו של מרדכי ברמוכה כעוזר אישי לראש העיר בדירוג שכר של 45% משכר בכירים. מי בעד? מי נגד? פורוש, פורוש נגד, שמעתם? סעיף מספר 4. שהיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. סעיף מספר 4. אני מעלה להצבעת המועצה את אישור העסקתו של שמעון סויסה כמנהל לשכת ראש העיר בדירוג שכר של 40% משכר בכירים. יש למישהו שאלה על זה לפני שאנחנו מעלים להצבעה או שכנה? לא שאלה. מי בעד? מי נגד? פרוש נגד. מי נמנע? יצחק חלה נמנע. לימון. יצחק חלה נמנע. בעד יהודה בוטבול, מאיר קרקון, חגי אביטל, חנן זיגדון, ברקוביץ', ג'יב בדלוב, ישראל מלאב, הרב אליהו קרי. מתנגדים הרב ישראל פורוש, הרב פנחס פרוץ, הרב אורי מזרחי, הרב איסר שפירא, הרב משה בלדוגו, רבי אברהם שפירא. סעיף 5, אישור הרכב ועדות העירייה. אני שלחתי לכל חברי המועצה הצעות להרכב ועדות העירייה. אנחנו הקפדנו לשמור על מפתח סיעתי בצורה שוויונית והוגנת. אתמול בלילה
נשלח מייל מחבר מועצת העיר, משה ברדוגו, שהמכתב הזה נחתם על ידי ישראל פורוש ואבי שטרן, וכן צורפה למכתב הצעה של האופוזיציה כלשונם, לפחות לעת עתה, בעזרת השם, אנחנו מקווים שגם זה ישתנה. בהצעה הזו יש כמה כשלים מהותיים ששמתי לב אליהם. העיקרית שבהם זה ההתייחסות למפלגת דגל התורה ומפלגת אגודת ישראל, כאילו הם סיעה אחת במועצה ולא כשתי סיעות, ולפי זה הם ביקשו מפתח סיעתי. זה דבר ברור לכולנו שזה שתי מפלגות שהתמודדו בנפרד בבחירות למועצת העיר. בנוסף, יש שם דבר שמאוד מאוד הפריע לי באופן אישי, הרב ישראל פורוש לא שובט שם ולו לוועדה אחת. אני אוכל לומר לכם שבנימה אישית, אחד הדברים שמאוד הפריע לי זה ועדת כספים, שאני חושב שלרב ישראל פורוש יש ותק רב שאנחנו יכולים להיעזר בו, ובפרט בנושא תקציבים וכספים. והיה חבל לי מאוד שהוא לא שובט שם. זה ביחד עם ההזמנה להזמין אותו להיות סגן ראש עיר? דוגמה נוספת, אני כבר אענה על זה, הרב אברהם שטרן. בואו נשתדל לדבר אחד אחד כדי שאחר כך נוכל לדעת מה אמרו. זה הזמנה ביחד עם הזמנה נוספת. הם התרגלו, בנוסף, בפרט בוועדה לדיבור נגע הסמים, הרב ישראל פורוש דיבר כמה וכמה פעמים בכמה הזדמנויות, יצא לי לשמוע אותו בבמות ציבוריות כאלה ואחרות, כמה הוא היה פעיל בנושא וכמה הוא עזר לבני הנוער בזה, ואני חושב שכן היה צריך לשבץ אותו. דבר נוסף, בוועדת הביקורת שובצו רק חברי אופוזיציה. אז אני השתדלתי להיענות לבקשה שלכם כמעט במלואה, אני חושב שזה 97 או 98 אחוז מהבקשה ששלח הרב משה ברדוגו שובצו בוועדות. הטבלה מחולקת לכם כעת, אתם יכולים לבדוק אותה, ואני מעלה את ההצעה כפי שהיא מונחת בפניכם כעת לאישור המועצה. רגע, מי לא קיבל? משהו השתנה? בוודאי. אני רק... לפי הבקשות שנשלחו לי. כן, הרב אברהם שטרן. תודה. ראשית, קביעת השמות לא נעשית על ידי ראש העיר או על ידי המועצה, אלא על ידי יושבי ראש הסיעות. שנית, בשביל לשבץ את הדבר הזה, כמו שאתה יודע, ולפי המפתח שאתה אמרת, אם כן קיים או לא קיים, אנחנו משפטית בדקנו את זה, ואנחנו יודעים שסיעת אגודת ישראל ודגל התורה יכולה להציג את המפתח ביחד. שיבוץ הוועדות כפי שהגשתם אתם אינו חוקי. בדקנו את זה משפטי טוב, שיבצתם ועדות חובה ורשות ביחד, חילקתם את ועדות החובה והרשות ביחד. ועדות חייבות להיות משובצות בהתאם למפתח סיעתי על כל ועדה בנפרד, בטח ובטח בוועדות החובה. המפתח הסיעתי, כמו שאנחנו יודעים אותו, אגודת ישראל 2.4, דגל התורה 1.8, ועל כן המפתח הסיעתי חולק בדיוק בהתאם לחוק. ובמידה ויש לכם מחלוקת על זה, נשמח לשמוע, עד לרגע זה לא קיבלנו על זה תשובה. אנחנו מקבלים דף, וכמו שאתם יודעים, דף כזה הוא נדרש לבדיקה, במיוחד ששיבצתם בו עם שמות שאתם לא אמורים לשבץ. מי שאמור לשבץ זה יושב ראש סיעה, אני רואה פה שמות שלא שובצו על ידינו ואתם לא אמורים לשבץ אותם. קיבלתם את השמות כפי שאנחנו הגשנו אותם, אנחנו נשמח שהם יהיו משובצות בהתאם לחוק כמו שביקשנו. אני רוצה לראות עוד הצעה לחלוקה של הוועדות, כפי שסוכלנו את המסכמים הקואליציוניים. בבקשה, אחרי, לכל חברים, הצעה נוספת? בבקשה. קצת שרה בין שתי הצעות. חלק להם. סליחה רגע. Thank you.
לגבי הטבלה, אם אפשר, באמת, אני שמח שהגשת טבלה שהיא שונה מהטבלה שהגשתם לפני יומיים. אני רוצה לצאת להתייעצות סיעתית על מנת לאשר אותה, אם כן או לא. ולעבור עליה. טוב, אני אשיב על ראשון ראשון. בנוגע כן, הרב משה ברדוגו, יש לך עוד משהו לומר? יש לו את ההצעה שלי שאני שלחתי כדי שתוכל גם לעשות השוואה. ההצעה שאתה שלחת נמצאת אצלך. לא, אבל חבל שהוא יביא את המודפס, רגע, אתם רוצים להפיש את זה או שאתה רוצה להסתכל? אני רק אומר לכם ככה. בוודאי, בטח. הוא אומר שהוא רוצה להתייעץ עכשיו על ההצעה הזאת. ברור, על הכל יחד. בוודאי. הוא לא מגיש את זה. לכמה זמן? לכמה זמן? חצי שעה אין שום אפשרות כזו. לא תהיה אפשרות של חצי שעה. חצי שעה אני חושב שזה זמן סביר לדבר הזה. זה לא משהו שנעשה עשר פעמים בקדנציה. אתם יודעים כמה זמן לקח לכם לעשות את זה? בואו נהיה... סליחה, לא תוקע שום דבר. אם יש לנו חמש דקות, אם בתוך חמש דקות יש לנו תשובה, אנחנו נגיע בעוד חמש דקות. למה לא? למה לא? אנחנו לא... אתה רוצה לקרוא את הישיבה, תגיד, אני רוצה לקרוא את הישיבה. אל תגיד, נו. טוב. אתה יודע מה, אני אתן לך לשבת, נראה כמה זמן זה לוקח לך. לא, לחילופין אפשר... לא ברוש רק אוכל, לא מדבר. אני אומר לכם ככה. אני כרגע אדלג על הסעיף הזה, נמשיך את סדר היום, ואחר כך אנחנו נדון מה נעשה איתו. כן, הרב יצחק. אם אתם לא מוכנים לעקוף נושאים, מה זה הדבר? יש פה ראשי חדש, מה שירדו בו? רגע, אתה רוצה שיהיה, או שיבנו בזה עכשיו, או ש... אנחנו עוברים להעסקה ולדון על הנושא. אני אומר לך, נמשיך, בינתיים נמשיך. איפה הרב ניסר? חסר לי בגלל. טוב, אנחנו עוברים לסעיף 6. נציגי ציבור לוועדת בחינה. אני מבקש לאשר את החברים הבאים, הרב שי גוזלן והרב דוד בן שושן, כנציגי ציבור שיכהנו בוועדת הבחינה. מי בעד ההצעה? סעיף 6, אני אחזור. כמה חברים יש בכל הבדוקנה? כמה אתה בעצם? זה צוות מקצועי. שבוע שער החברים הם כן. לא, כמה אני יכול... הפרטור של פרוש מת. ככל שתרצו. ככל שתרצו. יש לך שם כרגע שאתה רוצה להביא? ככל שירצו להביא שמות אנחנו נעלה גם אותם להצבעה. כעת אני מעלה לאישור המועצה את החברים הבאים, הרב שי גוזן והרב דוד בן שושן, כנציגי ציבור שהכהנו בוועדת הבחינה. מי בעד? יגישו לך בהמשך את השם. בשמחה רבה. כמה נציגים יש לנו להגיד? ככל שתרצו. מי בעד? מי בעד? מי נגד? פרוש נגד. אתם מפריעים לא לאכול. מי בעד? מי נגד? אמרנו. מי נמנע? מי נגד? לא שם. נגד כולנו. הרב יצחק חלה, הרב ישראל. נגד, זה לא פרוטוקול שאנחנו נגד, בגלל שלא פורסמו שמות. הרב יצחק חלה, שצריך להיות. הרב יצחק חלה מבקש להוסיף את הסיבה והטעם שהוא מתנגד. סעיף מספר 7. אישור חברי ועדת ערר לארנונה. אני מבקש לאשר את ההרכבים הבאים לוועדת ערר לארנונה. הרכב ראשון, יושב ראש הוועדה עורך דין חיים חזקיה, חברים עורך דין צבי הופמן והרב דוד בן שושן. הרכב שני, יושב ראש הוועדה עורך דין יונתן אליאסי, חברים אביעד לוי וששון ששון.
הרכב שלישי, יושב ראש הוועדה, עורך דין רן עברון, חברים, הרב שי גוזלן והרב ששון עמרם. מי בעד? יכול לרגע זה לא קיבלנו שום אדם בהרכב, אתה שם לרגע זה. תביאו, אנחנו בשמחה נעשה. יש הרכבים קיימים. יש הרכבים קיימים, תסבירו. פורסמו ברשימות. בקדנציה קודמת? כן. הם רלוונטיים לעכשיו? כן. אז זה רלוונטי לעכשיו. הם פורסמו ברשימות. ממתי הם מולמונו? ממתי? תפקידים באדום? מה? הגעת לפס, 19 לשלישי. אני מדבר עם שניכם, אני לא מקשה לי. אנחנו מדברים על ועדת הערר בארנונה, לא ועדת עירייה. זה לא ועדת עירייה. זה ועדה חיצונית, הם הוקמו ברשימות. מי שעדיין קשיר כמובן, שהם התגורר עדיין בעיר ולא עזב את העיר. זה התנאי. אני עושה. אז אתם בעצם עכשיו אתם מאשרים הרכבים חדשים או את הרכבים הישנים? מה? אתם מאשרים את הרכבים חדשים. ואפשר להציין את הרכבים הקודמים? הם לא נמצאים לפניי כרגע. אגב, גם בזה אני אומר לכם, ככל שתרצו להביא הרכבים נוספים, לקבל. גם בזה הרב אברהם שטרן, ככל ש... קודם כל, שנייה, אני רוצה לשאול את היועץ המשפטי דבר אחד. ההרכבים האלה לא מבוטלים החל מה-19 לשלישי, פי חוק? לא. לא, הם גם באמצע תיקים, צריכים להמשיך. זאת אומרת, הם בעצם הרכבים מקצועיים, כמו עובד מקצועי שהתקבל, הוא לא סיים את תפקידו ב-19 לשלישי ולא צריך לאשר אותו. לא, הם עובדים, יש חודש נוי שלהם, תקף. אני מבקש שאני ממש אבדוק את זה. השני, עושה תמוה חוקית, אבל בסדר, תבדקו את זה בבקשה. הרכבים, אז כפי שאתם אומרים עכשיו, הרכבים הישנים יכולים להתכנס באותה מידה, והחלוקה תהיה בהתאם. אני מבקש להקשיב לו. בסדר? הרכבים נוספים, אם נרצה, אנחנו נגיש. כן. בשמחה רבה. כעת אני מעלה את ההרכבים האלה להצבעה, מי בעד? רגע, אליאס, עכשיו אתה בהרכב? כן. הוא לא היה חבר מחנה מועצה? הוא היה. הוא לא מועצה וקיים במקביל? לא, לא. זה הרכב חדש. זה הרכב חדש. אני אסביר. הרב יצחק חלה, אני אסביר לו. לאט, הרב יצחק חלה, שאלת שאלה, בבקשה תקשיב לתשובה. ההרכבים שהיו עד היום, מבחינה חוקית, תוקפם... הרב אברהם שטרן, אתה רוצה לתת לי להסביר לרב יצחק? ההרכבים הקיימים שהיו עד היום, הם עדיין בתוקפם החוקי. לצערי, לפי הניסיון שלי פה בשנים האחרונות, ראיתי שההרכבים האלה לא מתפקדים כל כך בתדירות, ולכן ראיתי לנכון להוסיף הרכבים. אני חוזר ואומר, אם יש הרכבים מסוימים שאתם תרצו להביא, אני אשמח להעלות גם אותם להצבעת המועצה. בשמחה רבה. אני מעלה את הסעיף 7, את האישור ההרכבים לוועדות ערר לפי מה שהקראתי. שלושת ההרכבים, אני אחזור על ההרכבים, או שאתם זוכרים אותם? מי בעד? מי נגד? מי נגד? אני מבקש, הרב יצחק חלה מבקש להוסיף את טעמו ונימוקו, מדוע הוא מתנגד. פורוש, תצביע, שואלים. סעיף מספר 8. כדי להקל על עבודת מליאת המועצה, אבקש את אישורכם לשליחת הזמנות לישיבת מועצה ולוועדות העירייה בדואר אלקטרוני. מייל בלעז. מי בעד? מי בעד? מי נגד? גם לזה פורוש מתנגד. מי רוצה? פורוש רוצה שליח מיוחד שיביא לו. לבית?
בהקשר לבזבוז כספי עירייה שבשעה שעה קודם. בהקשר לבזבוז כספי עירייה ששמים פה עכשיו. תתרגל אבי, זה ספרדים פה, נשמע, תתרגל, תהנה. ספרדים, אז תשלח לי הביתה. ספרדים, אתה יכול לומר. נשמע בכיף. לפורוש שולחים שליח מיוחד, לפורוש. אבי לא הביא הביתה. רפאל אלבז המחבוד. אבי, טוב. אבי, אנחנו לא יודעים מי אתה לא רוצה. ניסקי תופן. אבי, איך? הייתי שקט גמר מגז. אני מעדיף את הרסים. אני שואל, אברהם שטרן, אני בבקשה רק בשבילך. אתה רוצה גם וגם או רק רבע? יש מישהו שלא רוצה שזה יגיע אליו למייל? יש מישהו שרוצה שזה יגיע אליו רק בדואר? יש מישהו שאין לו מייל. יונה דואר. אז אפשר הערה? הרב ישראל פורוש רק לדואר. כתושב העיר, אפשר הערה? לא, לא, אנחנו נסיים. אני פשוט מתנדב להביא את זה לפורוש. טוב, טוב, אני מבקש לעצור. סעיף 9. אני מעלה לאישור החברים קיום ישיבת מועצה מן המניין ביום רביעי הראשון לאחר תחילת חודש לועזי בשעה 6. מי בעד? מי בעד? הרב יצחק חלי, אתה בעד? כולם בעד? פה אחד. פה אחד. פה אחד. סעיף מספר 10. אני מעלה לאישור החברים את הסמכת מנכ״ל העירייה לזימון ועדות עירייה בהתאם לצורך. פירושו של דבר שגם המנכ״ל יוכל לזמן ישיבות ועדה או גם יו"ר הוועדה, גם יו"ר הוועדה, בוודאי שזה בתוספת, בוודאי שזה בתוספת ליו"ר הוועדה. מי בעד? מי זה המנכ״ל? אשמח את המנכ״ל? המנכ״ל, הרב שי נתן ממשיך, והוא אינו צריך מינוי חוזר לפי חוק. כמה זמן שהיה הולכת? אם אפשר אחד אחד, כל אחד לפני ששואל שיאמר את שמו כדי שנדע מי שאל. אני מעלה... מה? אונליין אומר שיש לו דרך שהמנכ״ל ממשיך. אדוני ראש העיר, אם אפשר כותרת באונליין ששי נתן ממשיך עוד מנכ״ל העיר. תודה. יש פה בחדר כאלה שאחראים על אלעד. אז אם הם נמצאים פה ש... מעלה, אני מעלה לאישור... כן, הרב פיני גרוס. אתה כן זוכר איך קוראים לי, אמרת שיגידו... אני רציתי שישמעו מי זה. אני יכול גם לומר, אבל אני שמח שאתה זוכר את השם עדיין. רציתי לשאול, הרב פיני. שי נתן. אנחנו נמתין. מעולה, חכה רגע. שתו מים. זה חשוב את השאלה לפני ההצבעה, או שבינתיים עד שתשתה אנחנו יכולים להצביע? לא, חשוב לפני... בבקשה. תיתנו לו כוס. ידעתי שחברי מועצה יש גם לצלנים. לבריאות, כן. אני מבקש להקשיב לדבריו החשובים של הרב פיני גרוס. פינחס גרוס. תודה רבה, אני מעריך מאוד את החשיבות של המחשיב. אני רק רוצה לשאול שאלה, שי נתן כמנכ״ל הולך להיות לאורך כל הקדנציה בעזרת השם? איך זה נוגע לעניין? אם זה מאוד חשוב לך... שאלתי. וזה יעשה לך טוב אם הוא יהיה, אז אנחנו נאשר את זה. זה יהיה חשוב לך, אתה רוצה את זה, אתה מבקש את זה? תלוי בבקשה אישית שלי? בוודאי. אם הוא אח או לא, זה תלוי. זה דרישה שלך? זה דרישה שלי? כן. זה דרישה של ראש העיר? עוד התייעצות. מעלה לאישור החברים את הסמכת מנכ״ל העירייה לזימון ועדות עירייה בהתאם לצורך. מי בעד? בשיתוף, גם... אני הקראתי את הנוסח. מי בעד? מי נגד? מי נמנע? פה אחד. סעיף 11. מינוי דירקטורים בתאגיד המים מיטב. אני מעלה לאישור החברים את מינויי כדירקטור מטעם העיר אלעד בתאגיד המים מיטב במקום ראש העיר היוצא הרב ישראל פרוש. מי בעד? האופוזיציה לא זכאית למינוי דירקטור גם?
יש לכם נציגה ששלחתם בפעם שעברה. אנחנו אבל זכאים למינוי דירקטור בחבר מועצה. אז במיטב ידיעתי, במיטב אין חוק שמחייב לתת לאופוזיציה נציג. בכל אופן, הנציגה שאתם שלחתם פעם שעברה, היות שאנחנו בעד לנהל את העיר בשיתוף עם כל הסיעות, היא נשארה בתפקידה. היה כאילו שבאת שסיור משהו בהתאם אליי והתאם זרה להצבעה? היה איזה דיון כלשהו? לא, לא היה דיון שלא היית שותף לו. היו דיונים שהיית רק אתה שותף להם. מי בעד? הדירקטור זה לא רודיש? לא. הרב אברהם שטיין, חבר סיעתך, הרב משה ברדוגו, רוצה את רשות הדיבור, בכבוד. לא מגיע לכם לפי חוק. לעירייה, לא לנו. לנו זה חברי המועצה, תתרגלו. לעיריית אלעד. שתיים. בתוך חברי המועצה הם שאלו. גם את השני שיהיה חבר מועצה. אני לא עושה את זה. אנחנו רוצים שהשני יהיה אחד. אנחנו כעת אני מעלה רק את החלפת הרב ישראל פורוש במינוי שלי. אם תרצו להחליף את הנציג שלכם, תגישו לי את זה בצורה כתובה ואני אעלה את זה להצבעה. מעלים את זה עכשיו, תראו לך את זה עכשיו, בתור הצעה. אתה לא מנהל את הישיבה. אני לא מנהל, אבל זכותי לה... שניכם לא מנהל. ועוד הרבה חדים שלא יודע את החוק, אני רוצה להגיד לך, שעל כל הצעה שהוא מציע, זכותנו להעלות הצעה כנגד. הוא יכול לא להעלות אותה להצבעה. בדיוק את אני אומר. לא, זה לא מה שאתה אומר, אתה אמרת שאין לי זכות להעלות. אז יש לי זכות להעלות, וזכותו לא להעלות את זה להצבעה. אבי שטרן, זה בא לפוצץ את הישיבה. אבי, אתה לא... שבעה שבעה? לא צריך אישה. ולכן אתם הבאתם את השם, זה השם שאתם הבאתם. אם אפשר להבין את המידע לרב משה ברדוגו, היושב לשמאלך. לא, המידע היה צריך להגיע בזימון. זה נציגה שאתם הבאתם. חברי סיעת דגל התורה, אני רוצה לרענן את זיכרונכם. הנציגה הקיימת במיטב היא נציגה שלכם שאתם הבאתם בקדנציה הקודמת. אני מעלה את הסעיף הזה להצבעה, סעיף 15. אני לא מכיר. טוב, הרב יצחק חלה יש לו שאלה. הרב יצחק חלה, בכבוד. שתי שאלות? כן. מעבר ל... יש את החברת דקויון שאמרת שמונח במועצה. לא, חד כמובן. וזה מה שהשאלה רק שתיים? אוקיי. השאלה השנייה, למה לא מופיע בתוך הזימונים דברי הסבר שאנחנו עושים אולי חלק מכל הדיונים האלה וגם נותנים לנו להערך בהתאם כחברי מועצה? אנחנו לא חותמת גומי, אנחנו צריכים להערך לפני, להכיר את הנתונים לפני שאנחנו מצביעים. אנחנו לא עכשיו עושים עכשיו תרגילים עכשיו של להרים את היד ולהוריד את היד. אנחנו צריכים להכיר את הנושאים לפני, ואני מבקש בכל זימון יהיה דברי הסבר מפורטים שנדע להיערך לפני ישיבות מועצה. שמעתי את הפנייה, אמרתי שסדר היום, שהזמנה קולטת את הנושא שנמצא על סדר היום. ולא בשורה אחת דברי הסבר, כתוב מפורט במקום דברי הסבר. אנחנו נעמוד על כך. שקיפות זה דבר בסיסי. תנוע את דעתך, תנוע את דעתך שהזמנות יצאו ויצאו לפי דין. דברי הסבר. במקום שתחשוב... במקום שתחשוב... אל תקטע את דבריי, שנדבר אל תקטע את דבריי, בבקשה. עכשיו נימוס. שאם תחשוב שהזמנה שלא כדין, אתה מוזמן לפנות, כמו שפנית היום. תקבל תשובה. קבל תשובה, תעדף שתבע תפנה. היום פנית בוואטסאפ, קיבלת בוואטסאפ. אני מעלה את סעיף 11. בישיבה הבאה, האם יהיה דברי הסבר בזימונים או לא? אני מסביר, חוזר ואומר, יהיה הסבר כדין, לפי מה שנצרח על פי חוק. אני סומך על האינטליגנציה שלך שאתה תבין בצורה מתומצתת ובהירה. תבוא אליי, אני אסביר לך. אז אני אקרא לך ותגיד לי אם אתה מבין אותו עכשיו. נושא. בסופו של דבר,
סעודה, לך אחר הזקנה, אמרו חכמים. מעלה לאישור החברים את מינוי כדירקטור מטעם העיר אלעד בתאגיד המים מיטב במקום ראש העיר היוצא הרב ישראל פרוש. זה מובן הרב יצחק, מה הצעה? מי בעד? מי נגד? פרוש נגד כמובן. סעיף 12, מינוי דירקטורים במתנס אלעד. אני מעלה לאישור החברים את מינוי הדירקטורים הבאים לתאגיד העירוני מתנס אלעד. הדירקטוריון בנוי משני חברי עירייה, שני עובדי עירייה, שני נציגי ציבור ונציג החברה למתנסים. אני מבקש לאשר את החברים הבאים: יהודה בוטבול, שיחליף את יושב ראש הדירקטוריון הקודם. אני רק רוצה להסביר שמינוי יושב ראש, המינוי ליושב ראש הוא לא שייך להצבעה במועצה, אלא זה שם בהתכנסות הדירקטור. חברים, הרב יעקב דוד ברקוביץ', גברת רבקה אוחנה, גברת חגית אוחנה, שתיהן עובדות עירייה, ונציגי הציבור, הרב חיים מרציאנו וגברת רייזל כהנה. מי בעד? רק שנייה, יש לך בעיה קצת, שוב פעם, כמו שאמרנו, דברים כאלה, יושב-ראש סיעה אמור לקבוע אם אתה ממנה מישהו מהסיעה שלך. לא, התשובה היא לא, במקרה הזה. למה? לא בוועדות עירייה. בוועדות עירייה יש הוראה, כאן בתאגידים עירוניים אין הוראה מקבילה לוועדות עירייה. אז בוועדות עירייה כן יש הוראה כזאת? לפי, שנייה. בוועדות עירייה יש הוראה כזאת. בוועדות עירייה יש הוראה. לא, שנייה מרקבים על זה אחרי זה. לא, בסדר, אין בעיה. שנייה, עכשיו אמרת, כי זה בשביל הסיפור. בהתאם לזה. מה שקיבלנו. קיבלנו פשוט שיבוצים לא בהתאם ליושבי ראש הסיעה. תבדוק ותראה שכל ההצעה שלכם שורצה שם. לא מדויק. אתה רק רוצה דבר אחד, חבר, ישראל פורו, שאנחנו לא רשמנו, מה אתה רוצה? קורה ראשונה שלך. אתם זלזלתם בראש החיים עשר שנים. אתה לא שובץ בהתאם ליושב ראש הסיעה. תודה. אתה רוצה שנדון על זה, נחזור על הסעיף הזה? לא, אני רוצה לדעת לפי המפתח של מה חולק הדירקטורים במתנ"ס אלעד. אני אסביר. אשמח לשמוע פשוט. שני חברי עירייה, שני עובדי עירייה. לא שאלתי למה נקבע שחברי העירייה זה מסוג X, כמו שאתה יודע, ולמה נקבע עובדי מועצה מסוג X. אני רוצה לדעת מה המפתח, לפי איך זה נקבע. אתה מבין שמתנ"ס אלעד אמור להיות תחת פיקוח, כי הוא איזשהו מענה ושלוחה שלנו, של העירייה, לביצוע התפקידים ולביצוע דברים. ראינו את הפיקוח בחמש שנים האחרונות של ועדת ביקורת. לא תפקדת טוב כוועדת ביקורת? לא תפקדת טוב? ממש ראינו את הפיקוח. כוועדת ביקורת לא תפקדת טוב? חבר. ראינו את כל הרבני השכונות שמיניתם דרך המדינה. ועדת ביקורת לא פעלה? רבני גן החיות, ועדת ביקורת לא פעלה טוב? רבני הבריכה, רוב השקיפות בקורת. ראינו את הכל. צדיק. לא, לא, זה מעצבן אותי עכשיו. אל תתעצבן, יניב. חבורה צבועים. למה להתעצבן? צריך פיקוח. היית בבית ביקורת? תתביישו לכם. ניהלת את ועדת ביקורת? תתביישו לכם, כן. היה כל פעם ישיבה. כשלת. גנבתם כספים דרך הדרך הדרך. דרך המתנ"ס. אז כשלת. כשלתי, כן, אני מודה שכשלתי. נציגי הציבור. אתם גנבתם. אני מבקש, רבותיי, אל תשכחו לפני הרב משה ברדוגו, אני רוצה רק לומר לכם דבר אחד, אל תשכחו שאתם נציגי ציבור, והציבור שבחר אתכם מצפה מכם להתנהגות מכבדת שמכבדת אותם. אז אל תכעסו. ועל כן, כשאומרים חבורת גנבים, אני מבקש מראש העיר להעיר לכם. אני מבקש, אל תאמר לא חבורה ולא גנבים. חבורת מצוות היה פעם. בבקשה. הנה, אתה מקבל את ההתנצלות. תודה. והאמת והשלום אהבו. תודה, ראש העיר. אני... אתה רוצה לשאול שאלה, הרב יצחק, לאחר שהיועץ המשפטי יענה או לפני? אולי הוא יענה על השאלות שלך. אני שמח לשמוע שבדרך כלל השאלות שלך באים בזוגות, בגמרא חיישינן לזוגות. כתוב שזה יכול להביא כשפים, תיזהר. תסביר לפורוש מה אמרת. בכבוד היועץ המשפטי. אמרתי שההצעה הנוכחית עומדת בדרישות שקבועות בחוק. תגידו לו שיש כאן ייצוג הולם לאנשים, יש דרישה גם
לשלב נשים, וכך עשינו. ולכן, לגבי חברי העירייה, יש ייצוג הן לשתי הסיעות הגדולות, הן לקואליציה, גם הסיעה שמתנהגה לאופוזיציה, שתי הסיעות הגדולות. אז לפי זה, אני מבין שהערב, הוא בעצם אמור לייצג את הסיעת האופוזיציה. את הסיעה שלו, את סיעת ישראל. אני לא מגדיר, אתם אדם מגדירה. אם הוא מוגדר כאופוזיציה, אתה עדיין משבץ אותו? מה? אם הוא מוגדר כאופוזיציה, אתה עדיין משבץ אותו בדירקטוריון? כן. כאופוזיציה, או אתה משבץ אותו כחבר מועצה? מה, הייתי שתי סיעות גדולות. אני משבץ אותו כנציג הסיעה. האם אתה צריך לשבץ נציג אופוזיציה בדירקטוריון? זו שאלה פשוטה ביותר. האם נדרש ממך לשבץ נציג אופוזיציה? כן. זאת אומרת שהרב ברקוביץ' משמש כנציג אופוזיציה, זאת אומרת שפה בוועדה שיבצתם לא נכון. מה זה? פה בוועדות שיבצתם לא נכון, אם שיבצתם, אם הוא משמש כנציג אופוזיציה. כן. אוקיי, זה מה שרצינו לדעת. אני לא, אבל אתה תוסף לי שאת סבתא, אני לא מסכים לה. אז תסביר לי מה אתה לא מסכים. אני לא יודע, אתה הנחת, אמרת, זאת אומרת ששיבצתם לא נכון. זה אתה אומר, אני לא יודע מה זה... אני שוב פעם אומר. יגיע הזמן כעת אני מעלה. אני מצמיין. מציין, בדירקטוריון המתנס החלטתם שנציג האופוזיציה, אתם החלטתם, לא אנחנו, אמרתם שאתם לא נדרשים ליושב ראש הסיעה, זה בסדר, את החוק אתה יודע, בכל מקרה אמרתם שהוא נבחר כנציג האופוזיציה, נכון? כלייצג את האופוזיציה, בגלל שהוא הסיעה הגדולה ואתם בחרתם לו כנציג האופוזיציה. רק רציתי שתשימו לב לגבי הוועדות, מה יקרה? כשנגיע לוועדות תעלה את התהיות שיש לך בעניין. הרב יצחק חלה, התשובות, מה שאמר היועץ המשפטי, ענה על השאלות שלך? על שום אחת מהן? וראה איזה פלא, בכבוד. א', אני רוצה לדעת אם היה דיון, מקיים דיון, או מי לשבץ את חברי דירקטוריון בעצמך מה? בנוסף לזה, הייתי שמח מאוד אם חברי דירקטוריון שמשפיעים על, אני חושב, הגוף הכי הכי גדול. אני מבקש שחבר העירייה, הרב יצחק חלה, תקשיבו לו, הוא אומר דברים מעניינים לחכמים. אני חושב שחברי דירקטוריון שמשפיעים על הגוף הכי גדול שיש לעירייה, המתנס, והחיים על הבקרה שלו, וכולנו יודעים שהמתנס מגלגל מיליוני שקלים, וחשוב לאנשים שיש שם אנשים רציניים ואחראיים, יהיו שם בחברי דירקטוריון. אני חושב שמן הראוי היה שיציגו לנו אותם לפני, שחברי מועצה לפני שהם מצביעים, יכירו מי אלה הנציגים שהם שולחים לשמור על הקופה. רגע, שנייה, חנה. אתם מכירים? אני לא. אני כחבר מועצה רוצה להכיר את כל חברי הדירקטוריון שמתמנים, לדעת מה ההכשרה שלהם, מה ההשכלה שלהם ומה הניסיון שלהם. בסוף אנחנו ממנים אנשים שהולכים לשמור על קופה של מעל 50 מיליון שקל, ואחראים להוביל ולנהל את המתנס, שמבחינתי הוא אחד הזרועות הכי חזקות של העירייה, וחשוב שיש שם אנשים ראויים, אנשים מנוסים, אנשים בעלי השכלה והכשרה מתאימים. אני חושב שזה דבר ראוי. אני לא מדבר מה היה לפני, לא מדבר מה היה אחרי, מדבר מעכשיו והלאה. אני עכשיו פה, אני מבקש שהדברים יהיו בצורה סדירה, אני מבקש לדחות את ההצבעה הזה לישיבה הבאה, אולי וזה לא קריטי להיום, לקבל את כל הנתונים לפני, ואחר כך נעשה הצבעה מסודרת, ובעזרת השם, אם אנשים רואים, גם כן נצביע בעד. בנוסף לזה, שאלה נוספת. אני רק אומר שהדבר שלו מקובל עליי כהצעה אפילו, להעלות אותה להצבעה. ואני מעלות אותה להצעה. יש עוד שאלה נוספת לפני? אחרי. תעלה קודם את השאלה שלך, תסיים. לא, אני מעלות את זה להצעה ואחר כך. לא חייב לעלות את זה להצבעה. למה לא? אתה לא, הוא לא חייב לעלות, כי ראש העיר הוא זה שמה לעשות היום. אני אענה לך ככה. 20 מיליון שקל, מה זה 20 מיליון שקל 20? הוא רוצה להיות. הרב יצחק. הוא רוצה להיות. אלה אנשים האלה. תסיים, אני אענה. סיימת? תדע לך שתפילה עושה מחצה. על הנושא שביקשת להכיר אותם, אנחנו בעזרת השם. נעשה לחברי המועצה. אחרי הצבעה? אני שמעתי אותך עד הסוף. חכם אינו נכנס תוך דברי חברי. וחילופי. אנחנו נעשה בעזרת השם לחברי המועצה שירצו כחלק מההכשרות פגישה עם
חברי הדירקטוריון של המתנס. ההצבעה, אני אמשיך. אבל אני אמשיך. לפני ההצבעה. ערב יצחק. זה כל השם שאני לא יודע מי הוא. ערב יצחק. הוא שמולי על גסם. ערב יצחק. אנחנו כרגע חייבים להעלות את זה, כיוון שאנחנו חייבים למנות את הדירקטור, את הדירקטוריון הזה, כדי שהמתנס לא יושבת. על כן, אני מעלה את זה להצבעה, ומי שלא מרגיש שלם עם זה יצביע כפי צו מצפונו. אני מעלה את סעיף 12 להצבעה, מי בעד? מי נגד? אני רק רוצה שיירשם בפרוטוקול לגבי סעיף מינוי דירקטור. ישנו סעיף 249 שכן א', שכן צריך להודיע לנו לפני זה, לעדכן את הנתונים, והרכב הסיעתי קובע יום הסיעה. אנחנו שוב פעם במידה ו... תחזור את זה לאט לאט שנכתוב מילה במילה, הרב אברהם שטרן. אני מבקש... קודם כל אתם מצביעים נגד? בוודאי שאנחנו מצביעים נגד, כי לא הותקנו, לא במינוי, לא חברי העירייה, לא עובדי העירייה ולא נציגי הציבור. כמובן שלא הותקנו לפני זה, זה הליך מינימלי שצריך לבצע אותו, שהוא לא בוצע. במקביל, סעיף 249 א', נא בדיקתכם, משפטית. סעיף מספר... יש לי עוד שאלה לפני ההצבעה. כבר עשינו את ההצבעה, ההצבעה בוצעה. רגע, ההצבעה עברה. אני רוצה לציין לפרוטוקול... רק שנייה אחת, לפרוטוקול ולילד אונליין, שחיים מרציאנו נשאר בדירקטוריון למרות הצהרותיו של ראש העירייה. זה חייב להיות מצוין גם בפרוטוקול של ילד אונליין. בסדר? תודה. אוקיי. אני יכול לציין פרוטוקול עוד כמה דברים? פרוטוקול פה. שהשלט על המתנ"ס. הרב אברהם שטרן. נציגות משפחת שפרה שהמתנ"ס צריך להיבנות ולהמשיך ולקבל לאט לאט. אפשר לציין עוד הרבה דברים לפרוטוקול. אתם רוצים לציין עוד משהו, הרב אברהם שטרן? לא, אני רוצה רק לציין לפחות בישיבה. שיהיו ענייניים. הרב אברהם שטרן, יש דברים שצריך להפריך אותם. שקרים שרצו פה לאורך כל הקמפיין. פרוטוקול שנאמר בישיבה מועצה. יש לו משמעות. על ראש הגנב בוער הכובע. הוא לא אתר חדשותי, מתנצל. אני מבקש. תעדכן את האתר שלך, לא יודע שמי אתר הזה. לשים למי שאחראי על סדר המקומות, לעשות שינוי בסדר הקיים כיום. סעיף 13. אתה יודע מה, אם פתחת את זה, איך הסדר של הקיים כיום נוצר? לא יודע. אתה לא יודע. תסתכלו את גודלי הסיעות ותבדקו את הסדר שנעשה כיום. אופן שירותי. אבל זה בסדר, זה הערת ביניים. לכתוב אותה גם בפרוטוקול? לא, אני חושב שהפרוטוקול צריך להיות עניין. סעיף 13. ראשי, אני רוצה לשאול שאלה לפני. שקשורה ל... אגב, אני לא אצבעתי, לא יודע, אתה נגד, הרבת את היד נגד. הרב יצחק, אני ראיתי. אני אמרתי את היד לשאלה, אבל בוא שנייה אחת. רגע, אז אתה בעד או נגד? רגע, אז אתה לא מתנגד? אני אמרתי את השאול, אני אתן לזה עליה. כן. אני, לפי מה שאני הבנתי, לפחות מדברי אבי שטרן, הרב אברהם שטרן, לפחות בישיבה החגיגית הראשונה. אני המאבטח. אמרו לך נציג אופוזיציה ונציג קואליציה. ובעוד הרבה מקומות. אני רוצה לשאול שאלה מאוד ברורה. נציג אופוזיציה יכול להיות סגן בשכר או לא? שאלה משפטית שאני לא יודע אם יש לי עליה תשובה כרגע, היא לא רלוונטית עכשיו, שהיא תהיה רלוונטית. שאלתי שאלה כללית. ייעוץ משפטי כללי, לא לעכשיו בישיבת המועצה. זה לא נוגע לכרגע. סעיף 13. לא, אין לזה קשור לעניין, לא קשור לעניין עכשיו. אני מבקש עכשיו, לפני הצבעה. אתה יכול לבקש. תשמע, קח יום משפטי, קח יום משפטי. זה לא מלעניין. אני לא שואל שאלות, אני מבקש ציבור להזכיר לכם. אני מבקש שלום עכשיו, לא זמן. אני... שלום עכשיו את השמאל. אנחנו פה בבית, בבית. כיוון שהנושא לא על סדר היום, וזה לא המקרה של... על סדר היום, כי מעלים שם להצבעה. אם אתה גם עונה לתשובה, אז חבל שאני אשיב, תודה. סעיף שלו... לא, אני מחכה לתשובה, כי אני עוד לא הצבעת שם. תודה, אני התחלתי להשיב את הקוטע, לא פעם ראשונה, לא פעם שנייה. תודה, הבנתי, אתה לא באמת מתכוון להקשיב לתשובה. אתה לא מתכוון באמת, אז אני לא מתכוון להשיב גם. תודה, אתה יכול להגיד. אני רוצה שרשם את פרוטוקול שאני לא יכול להצביע כי לא קיבלתי תשובה. לכתוב שהוא לא מצביע. לא לכתוב אותו נגד למרות שראיתי שהוא הצביע נגד, הוא אומר שהוא לא מצביע. אני לא יכול להצביע כנבחר ציבור, כנציג ציבור, ולא קיבלתי את המידע.
ויש לדייק במילים. ולא קיבלתי הסבר בזימון למסוך השיבה הזאת. זאת אומרת, מישהו פה הכיר אותי במשהו שאנחנו לא ידענו, הוא צריך שאלה משפטית שמהותית ולא קיבלנו כמה. זאת אומרת, לכתוב בשתי מילים לא ידעתי את השם. סעיף 13. שם הצבעת. סעיף 13. רבותיי. אני קודם לא ידעת את השם. אני נציג ציבור. רבותיי. גם אני. רבותיי. רובי יעקב, אתה אחריו. סעיף 13. הנפקת תעודה לחתימה אלקטרונית. מעלה לאישור החברים הנפקת תעודה לחתימה אלקטרונית לחברת קומיסיין עבורי קומסיין, תודה על התיקון. התעודה מיועדת למשרדי ממשלה ותכנון ובנייה בהתאם לתקנה 101 וכן להעניק לראש העיר הנכנס את כל ההרשאות שהיו לראש העיר היוצא. מי בעד? מי נגד? מי נגד? מי נמנע? אנחנו בעד. בעד? בעד, מה? מזל טוב. אנחנו חוזרים לסעיף 5. אני חוזר ואומר, אנחנו חוזרים לסעיף 5 צדיקים. תשמרו על ריכוז. אל תהיו מודאגים, בדרך כלל ישיבות המועצה יהיו יותר קצרות. אבל עכשיו תתאמצו, בואו נהיה בריכוז. מה? הרב משה? הלאה. אני חוזר ואומר, ההצעה שנשלחה אליכם היא הצעה לא של רוב מכריע, אלא של למעלה מ-95% אחוז.